ערב טוב לכולם, אני מקווה שרואים את המצגת כמו שצריך. אז באמת ננסה לצלול לעניין וקצת לספר לכם על הנושא הזה של דיג המכמורת ולמה אנחנו באמת בחרנו להתמקד דווקא בו בתור אחת הבעיות המרכזיות של הים. ונתחיל עם התמונה הזאת שאולי חלק ראו, דולפינן שבעצם נשטף לחופי בת ים בשנה שעברה. ומה שמעניין כאן זה שרואים פה את הסימן הזה, איפה שהחץ האדום נמצא, זה בעצם סימן של חבל, של ספינת מכמורת, שבעצם הדולפינן נסתבך בו, ופשוט נכרח סביב גופו, הוא נמשך לתחתית לקרקעית הים, ובעצם מכיוון שהדולפינן הוא נושם אוויר כמונו, הוא פשוט נחנק למוות. עכשיו, זה איזושהי עדות מאוד נדירה, שממש אנשים שהולכים בחוף הים, יכולים פתאום לראות גם את היופי המדהים שיש לנו בים התיכון, הרבה אנשים לא ידעו שיש דולפינים אצלנו בים התיכון, אבל גם את האיום ואת הקושי שלהם, וזה איזשהו נקודת פתיחה, לנסות להבין בעצם על הנושא הזה של דיג המכמורת. החצי הכחול של חברת הטבע בעצם עוסק במגוון של תחומים, שמורות טבע ימיות, נושא של ממשק דייג, יש לנו אפליקציה של דיווחים ימיים, נושא של תכנון, אבל באמת דיג המכמורת זה אולי אחד הנושאים המרכזיים שאנחנו מנסים לקדם אותם. וזה לפעמים מפתיע, כי רוב האנשים כבר מבינים למשל, או שמעו על כל מיני השפעות אקולוגיות של תעשיית הבשר, שקורטים יערות בכל מיני מדינות כדי לפנות מקום לגידול בשר, אבל איכשהו הים תמיד נראה לנו כמו איזה מין משהו אינסופי וכחול וגדול, ואם שטה בו איזושהי ספינה עם רשת, מה זה בכלל יכול לגרום לים? אז באמת הדברים לפעמים נסתרים מן העין, קצת עלו יותר לכותרות בשנה שעברה סביב הסרט סיספירסי, שהיו בו כמה אי-דיוקים די מינוריים, אבל בסופו של דבר התמונה שהוא הציג הייתה תמונה מאוד מאוד נכונה לגבי מה שקורה מבחינת תעשיית הדייג. ולא סתם, אנחנו בחצי הכחול מתמקדים הרבה מאוד בפעילות הדייג. דייג הוא הגורם מספר אחד לפגיעה בטבע הימי, גם ברמה הגלובלית, וגם אפשר לראות כאן בסקירה שנעשתה בים התיכון. ודייג יותר מפגיעה בבתי גידול, יותר ממינים פולשים, יותר מזיהום, גורם מספר אחד לפגיעה בטבע הימי, גם בעולם וגם שלנו בים התיכון. אז מה זה מכמורת? מכמורת זה בעצם ספינת דייג שבעצם מורידה לקרקעית עם שתי משקולות כאלה שנקראות הדלתות, רשת גדולה שפשוט נגררת על הקרקעית ובעצם תופסת כל דבר שיש בדרך שלה, זה יכול להיות דבר קטן כמו דג קטן או אלמוג, וזה יכול להיות גם צב ים או דולפין. בעצם דלתות המכמורת או הפסקים זה בעצם מה שמוריד את הרשת למטה, והרשת עצמה בעצם נראית בצורה של משפך, שבעצם בעלי החיים נתפסים באזור הזה, ותוך כדי התנועה של המכמורת, בעצם בעלי החיים נשאבים לאזור הסק, ושם בעצם בצפיפות מאוד גדולה, הם נגררים בדרך כלל 5 או 6 שעות, עד שבסוף הרשת עולה בחזרה לספינה, ובשלב הזה כבר מחוסר חמצן זה שהם בעצם נמצאים שם בתוך הרבה מאוד סדימנט ואדמה שבעצם מתערבבת להם בזימים, כבר רובם כבר מתים. ולדבר הזה בעצם יש נזק סביבתי אדיר בהמון המון רמות. הרמה הראשונה היא הטריוויאלית ביותר, ואפשר לראות פה, זה פשוט משהו שתופס ללא הבחנה את הדגים ואת האורגניזמים הימיים. זה לא רשת חכמה שיודעת איזה דגים היא רוצה לתפוס ולמכור, ואז אותם היא תופסת, היא פשוט תופסת על עיוור. ובישראל, פחות מ-1% מהדגה שנצרכת בישראל מגיעה מדג המכמורת שלנו בארץ, ובכל שנה 1,300 צבי ים נפגעים בדג מכמורת, משהו כמו 2 דולפינים, אבל זו כנראה הערכת חסר, ואלפי קרישים וחתולי ים בתאים שהם מינים מוגנים, וכמובן, חוץ מהפרטים האלה שהם חיות מוגנות, גם אלפי קילומטרים מרובעים של בתי גידול של בעצם נחרשים ונקטשים תחת ההרס של המכמורת. אז אנחנו ריכזנו הרבה מאוד מידע באיזשהו מסמך שהוצאנו לפני כמה שנים, ואני אתאר לכם את זה ככה בקצרה. דבר ראשון, תראו נתון אחד מעניין, מתוך גרירות המכמורת בישראל,
רק 39% מהמינים שנתפסים הם מינים שבכלל אפשר למכור אותם בשוק, והשאר לא, 20% מינים מוגנים, ועוד 41% מינים שהם מה שנקרא סתם. הם לא מין מוגן, הם לא מין שאפשר למכור אותו, זה סתם מינים של בעלי חיים ימיים, שנתפסו ונזרקים בחזרה לים. ואם נסתכל בעצם על הנזקים השונים לבעלי חיים בים התיכון, לחצרי חוליות, לדגים, ליונקים ימיים ולטורפים גדולים, אפשר לראות שדייג זה משהו שפוגע בהם ברמות כאלה או אחרות, ככל שהמספר יותר גבוה אז הפגיעה היא יותר חמורה, אבל תראו שחוץ מהפגיעה, מה שנקרא הקלאסית של רשת הדייג בבעלי חיים, אחד הדברים החמורים ביותר, זה עצם ההפרעה הפיזית, החריש הזה שהמחמורת עושה על קרקעית הים, ותראו איזה מספרים אנחנו רואים פה למשל שעבור דגים, הפגיעה הפיזית של המחמורת יותר גדולה אפילו מנושא של זיהום או מנושא של פיתוח חופי. אז מה המשמעות? זו תמונה לא מפה, זו תמונה ממדינה אחרת, בדרום מזרח אסיה, אזור של אוסטרליה, אבל כאן אפשר לראות בית גידול רגיל, טבעי, של הקרקעית, יש עליו בעלי חיים ואלמוגים, וכאן אתם יכולים לראות במרכז אזור שמעולם לא נידוג, ובאזור הזה אזור שבעצם נידוג במחמורת, והדייג הופסק בו 5-10 שנים לפני שתיעדו, ותראו שבעצם אין כמעט הבדל בין האזור שהיום נחרש במחמורת לבין אזור שהפסיקו לחרוש אותו במחמורת לפני עשור. כי הפגיעה בקרקעית בבתי גידול כאלה היא כמעט בלתי הפיכה, והנה תמונות שהן כן אצלנו, כן מהים התיכון שלנו, אפשר לראות פה נוצות ים, שזה מין שהוא קרוב לאלמוג, איזושהי שושנת ים, וזה אלמוג מים עמוקים, אזור הפרעת פלמחים, החיות האלה, אם רשת מחמורת עוברת עליהם, בזה נגמר הסיפור, הם פשוט התעלשו ולא הצליחו להשתקם. ואם ניקח באמת קצת שנבין את המספרים, את ההיקף, אז הנה באמת אותה נוצת ים, זה באמת קרוב משפחה של האלמוג, ותראו את הדוח של המכון לחקר הימים והאגמים, בצורה די מדהימה, ספינות מחמורת משמשות בישראל גם ככלי ניטור או ככלי מחקרי, ובשנת 2019 בעצם הספינות האלה גררו בערך 30 גרירות מחמורת, ותפסו רק במסגרת דיגום של ניטור הים, במסגרת הדיגום הלאומי, כמעט 1,200 נוצות ים, אגב, מין מוגן בישראל, רק במסגרת הניטור של 30 ומשהו גרירות. תחשבו על סיטואציה שבה הדייג המסחרי של המחמורת בישראל מבצע מאות, אם לא אלפי, גרירות מחמורת בשנה, ואיזה כמות לא נורמלית, רק של אותם נוצות ים, בעצם הם פוגעים בהם בשנה אחת, זה בעצם מין שכמעט נעלם לנו מהקרקע החולית של הים, בגלל פעילות המחמורת, אני אפילו לא מדבר על רכיחות ועל קיפודי ים ומינים אחרים. אז ובעצם, מעבר לפגיעה הישירה בבעלי החיים, בואו רגע ננסה להבין מה המשמעות של מין מחרשה כזאת שכל הזמן חורשת את הים. זה מחקר לא מישראל, ממקום אחר, באזור הים העמוק, ואפשר לראות פה את תכולת החומר האורגני בקרקע, בקרקעית הים. אז אפשר לראות שיש פה לא מעט חומר אורגני בעומק של 500 מטר, וככל שהולכים לים היותר עמוק, אז בעצם תכולת החומר האורגני יורדת, זו תופעה טבעית, כי יש שם פחות אור שמש ופחות יצרנות של הצות. ועכשיו בואו נראה אזור, זהה לאזור הזה בעומק 500 מטר, שיש פה פעילות של דייג מחמורת, תראו שכמות החומר האורגני בקרקע היא הרבה יותר נמוכה. א', זה ברור שהדבר הזה מקטין את היכולת של המערכת האקולוגית לסגשג, אבל לאיפה הלכו כל אותם חומרים אורגניים, או במילים אחרות פחמן, לאיפה הלך הפחמן האורגני שהצטבר כאן, ובעצם הלך לאיבוד בעקבות פעילות המחמורת? לאיפה הוא הלך? הוא הלך בעצם בחזרה לגוף המים, מחמורות יכולות בחריש שלהם לייצר ענן כזה של סדימנט, של קרקע, שיכול להגיע לגובה של 18 מטר ולרוחב של 120 מטר, והדבר הזה בסוף, בתוכו יש פחמן, הפחמן הזה מתחמצן ובעצם חוזר לגוף המים, ומשם גם יכול להתפלט בחזרה לאטמוספירה, ומחקר שהתפרסם שנה שעברה, מעריך שלהשפעה הגלובלית של המחמורת, יש השפעה דרמטית, הפליטת הפחמן הדו-חמצני כגז חממה, יש כל מיני ביקורות שנכתבו נגד המאמר הזה,
זה פחות משנה כרגע המספרים, אלא יותר משנה העובדה שברמה יותר גדולה או יותר נמוכה, דג המכמורת בעצם מייצר לנו גם בעיה אקלימית. ועכשיו נחזור אולי לדבר הכי מוחשי, שזה איך הדג המכמורת משפיע על הדגים. אז בעצם לדג המכמורת יש תופעה מאוד עצובה שנקראת שלל לוואי. רשת מכמורת בישראל מעלה רשת אחרי גרירה. מתוך מה שה 100% דגים שנמצאו ברשת, בערך 50% מושלחים בחזרה לים ללא רוח חיים, פשוט כי אין בהם צורך, אי אפשר למכור אותם, ומתוך מה שמגיע לחוף, בערך 70% הם דגיגים צעירים, תינוקות שעוד לא הספיקו להעמיד את הדור הבא, מה שברור שהוא מוביל למצב של דייג יתר. אני בכוונה מביא פה מספר ציטוטים ממאמר, לא יודע אם כמה מכם ראו היום את הכתבה שהייתה בוויינט, ומגיבים שם שני חוקרים, דני גולני ודור אדליס, שבעצם מגיבים ואומרים, מה פתאום, דג המכמורת אין לו איתו שום בעיה, הוא לא משפיע, אז בחרתי בכל זאת להוסיף פה כמה ציטוטים מתוך מחקר שאותם חוקרים פרסמו ב-2013, ואתם רואים פה שהם בעצמם מדברים על כך, 80% מהפרטים צעירים שטרם הגילו בגרות מינית, מצב של דג יתר, ומכיוון שכל המספרים האלה קצת קשה לתפוס אותם, בואו תראו סרטון שצולם בחווה בנמל אשדוד, הנה מכמורתן שחזר מגרירה, הפועלים ממיינים את השלל. מדי פעם זורקים דג ימין על הארגז כדי למכור אותו בשוק, ושמאלה, רוב הדגים פשוט נזרקים כי אין להם ערך מסחרי, או שהם קטנים מדי, או שהם מוגנים. בזבוז משווע. זה מה שקרה באנגליה, בעקבות 118 שנים של דג מכמורת רציף על הקרקעית, פשוט אתם רואים שרמות השלל הלכו וירדו, הלכו וירדו, השלל ליחידת מאמץ, וזאת בעצם אינדיקציה לכך שיש פה דייג יתר חמור שפשוט קורט את הענף שעליו יושבים אותם דייגים, ובעצם מוביל לדלדול אדיר של קרקעית הים. בישראל אפשר לראות שבערך 11 מהמינים המסחריים נדוגים רק במכמורת, ואז אולי יש איזושהי הצדקה לשיטה הזאת, אבל כ-79% מהמינים המסחריים שהמכמורת לוכדת נלכדים, גם בשיטות אחרות, זאת אומרת, אפשר, מי שממש מתעקש לדוג דגים, יכול לדוג את הדגים האלה בשיטות הרבה פחות פוגעניות, וכמובן בגודל יותר גדול. אפשר לראות פה למשל דג אינטיאס, את הגודל הממוצע שהוא נתפס במכמורת, 230 גרם, זה בערך קופסת גפרורים. לעומת זאת, בשיטה אחרת שנקראת דייק חופי, גודל ממוצע של אותו דג אינטיאס הוא 3.5 קילו. זאת אומרת, גם מבחינת הדייג, הרבה יותר הגיוני לתפוס את הדג שהוא יותר גדול, שאפשר לקבל עליו ערך שוק יותר גבוה, שהוא הספיק אולי להעמיד כבר את הדור הבא של הדגים וככה לחדש את הים. לא, המכמורת תופסת את הדגים האלה בגודל מזערי של תינוקות, והתמונה חוזרת על עצמה במינים נוספים, ואנחנו עשינו איזשהו כימות של התופעה המדהיגה הזאת, והגענו לנזק למשק הישראלי של בערך 860 מיליון שקל, ל-20 שנה מהוון, ככה בעצם שגם היגיון כלכלי למשק אין בשיטה הזאת, ובעצם המכמורתנים בעצם פוגעים בראש ובראשונה בשאר הדייגים, הם בעצם קורטים את הענף שעליהם אותם דייגים אחרים, בשיטות שהן קצת יותר סלקטיביות, בעצם הם יושבים. אז רק לציין שדג מכמורת לא פוגע רק באקולוגיה, אלא גם בארכיאולוגיה, אפשר לראות פה מצד ימין דוגמה מאזור הים השחור, איזושהי ספינה רומית שנופצה על ידי מכמורתן, מצד שמאל תמונה מישראל, איזשהו עוגן שנשלה והוזז ממקומו, ונזקים פוטנציאליים גם לצנרת גז, מה שיכול לגרום לאסון ימי של זיהום בעקבות פגיעה של דג מכמורת. רק לציין כן משהו מאוד חשוב, שדג המכמורת בישראל מייצר בסך הכל 1% פחות או יותר מהדגה שצורכים בישראל. כל הנזק המטורף הזה בשביל בסך הכל 1% מצריכת הדגה בארץ, נראה הדבר שהוא לא ממש הגיוני. המצב כיום, אז באמת בעקבות מספר שנים של קמפיין מאוד אינטנסיבי שלנו עם שותפים נוספים, הצלחנו בשנת 2016 להעביר בכנסת תקנות חדשות, שבמסגורתן בעצם נגרט שליש מהצי בעקבות פיצויים ממשלתיים, 20 מיליון שקל פיצויים, והנה ספינת מכמורתן שנקנתה מהדייג שהיה הבעלים שלה והוטבעה כאתר צלילה לטובת צוללים,
והצלחנו להעביר בתקנות סגירה של 40% מהים התיכון, כל האזורים האדומים שאתם רואים פה במפה, אסור לדג מחמורת נכון להיום, ועוד מספר הגבלות כמו השבתת דייג עונתית בעונת הקיץ. אבל זה לא מה שרצינו, אנחנו רצינו להגיע הרבה יותר עד לרמה של בעצם השבתה מלאה, זה מה שהצלחנו לעשות ב-2016, בעיקר בעקבות מחסור במשאבים של הממשלה. ומה שאנחנו בעצם טוענים, ולא רק אנחנו, שאין התכנות להמשך דג המחמורת בישראל, אפשר לראות פה את כל האזורים שיש בהם תוכניות לשמורות טבע וקווי גז ושטחי אש ומתקני תשתית, אין מקום בעצם בישראל, גם אם ממש מישהו היה רוצה, להמשיך לאורך שנים בדג המחמורת, ובאמת, לפני שנה וחצי, מנהל התכנון במשרד הפנים, שבעצם ריכז עבודה בין משרדית של משרדי הממשלה, המליץ להפסיק את דג המחמורת באמצעות פיצוי הדייגים, מה שבעצם גם אנחנו במשך שנים אמרנו וממשיכים להגיד. לצערנו זה עדיין לא קורה, אפשר לראות שבעקבות השבתה העונתית של המחמורתנים בקיץ, הם פשוט יוצאים מחוץ לתחומי המים הריבוניים, לאזור שאין בו חקיקה, וגוררים, אפשר לראות פה את קווי הגרירה שלהם בתמונת לוויין, קווי הגרירה שלהם באזורים של מאוד רגישים, זה אזור של הפרעת פלמחים, אזור אלמוגים רגיש, אפשר לראות פה תמונות שצולמו בהפרעת פלמחים, חריש המחמורת וסלעים שנופצו, ואת התופעה הזאת חייבים להפסיק, ותתפלו מאיפה למחמורתנים יש דלק להגיע למרחקים כל כך גדולים עד לאזור המים הכלכליים שלנו, 25 קילומטר מהחוף, אז תתפלו, מדינת ישראל מממנת 200 אלף שקל בערך פר מחמורתן, בהחזר כספי לסולר שבעצם משתמשים בו באמצעות מס הבלו. בעצם ישראל מתדלקת את דג היתר של המחמורתנים, אנחנו פנינו על כך מספר רב של פעמים לרשות המיסים, אבל לא הצלחנו עדיין לבטל את זה. במשפט אחד בעולם, בהרבה מאוד מדינות כבר מדענים קוראים להפסיק את דג המחמורת, הרבה מאוד מדינות כבר חדלו בעצם את דג המחמורת שלהם, יש מדינות שאתם רואים כאן שחדלו באופן מלא, מדינות אחרות אסרו על אחוזים מאוד גדולים של השטח שלהם בדג מחמורת, ואצלנו בישראל, היתרון שלנו, שאנחנו מדינה קטנה, נשארו בישראל בסך הכל 16 ספינות, וכבר יש מספיק גופים ממשלתיים וכמובן ציבורים שקבעו שלדג המחמורת אין התכנות כאן, הוא פוגע קשות במיני הדגל הימיים ובבתי הגידול, הוא לא יעיל, הוא פוגע אפילו בשיטות דייג אחרות, מתנגש עם שימושים ועם ערכים אחרים בים, ואין התכנות להמשך הפעילות שלו, ולכן צריך להשבית את דג המחמורת בישראל, להציע פיצוי הולם לדייגים, זה בסך הכל בערך 30 מיליון שקל לפיצויים, זה תקציב מזערי בקנה מידה ממשלתי, שייתן תועלת אדירה למשק, וברמה המיידית, עד שזה קורה, עד שהמהלך הגדול קורה, לבטל מיידית את הסובסידיה דלק שמקבלים, ולחייב את המחמורתנים במכשירי איכון לוויינים ובפיקוח הדוק יותר. תודה רבה. מידע נוסף אפשר למצוא באתר שלנו, של החצי הכחול. תודה.